אוקיי. אז נמשיך ממש מהנקודה הזאת. כמובן יש לנו שלושה גורמים לחשב. נתחיל מהגורמים שקשורים לאלקטרודה בלבד. למשל, נבחר דווקא את זה של האלקטרודה השמאלית. הימנית כמובן. טוב, גם זה ברור, שני פאי זה ברור. מה זה הדבר הזה? מה זה? אני אהיה פה. פי אי אחד בריבוע. יהיה לנו קל אם לחשוב מה זה אומר, נגיד, מבחינה פיזיקלית, או מה זה מייצג. מה זה פי אי? זה מצב עצמי של האלקטרודה הימנית באנרגיה E. 1R זה אתר הקצה של האלקטרודה הימנית. הצעה למישהו מה זה יכול להיות? בנוסחה? תראו, לפי המודל שלנו, האלקטרודה היא שרשרת חד-ממדית, סמי אינסופית. זה מה שעבדנו עליו כל הזמן. כל הקורס היה לנו אלקטרודה עם אינטראקציה בין שכנים קרובים, שרשרת אתרים. איך נראים המצבים העצמיים שלה? או באופן יותר ספציפי, מה ההיטל של כל מצב עצמי על אתר הקצה של האלקטרודה? זוכרים? לא זוכרים. תכף. בדיוק. האנרגיות העצמיות הן קוסינוסים, הפונקציות הן כמו סינוסים. בדיוק. אבל כדי לעשות את זה מסודר, בואו נרשום את זה ככה. קודם כל, אנחנו יודעים לכתוב בדיוק למודל דיסקרטי, ופה אנחנו צריכים אנרגיה שמשתנה באופן רציף. אז נעשה כזה דבר. בואו נסתכל על ההיטל הזה עם פונקציה EL שהיא אנרגיה עצמית בשרשרת. ובואו ניקח אינטגרל על כל האנרגיות העצמיות בסביבה של E עם דלטה. פלוס נוסיף צפיפות מצבים. מהי צפיפות המצבים? מכיוון שעברנו לאינטגרל, נכניס כאן את צפיפות המצבים. בקיצור, מה כתוב כאן? כתוב כאן, כדי לדעת את ההיטל הזה באנרגיה E, צריך לסכם, או למעשה לסכם בגבול של רצף, וגם להכניס צפיפות מצבים של האלקטרודה, על ההיטל לכל אחת מהרמות האנרגיה העצמיות. הפונקציה דלטה תדאג לנו לברור את האנרגיה שמתאימה ל-E. בסדר? אז זה אם תרצו הגדרה, פחות או יותר, של הביטוי הזה, מבוטא באמצעות האנרגיות העצמיות והמצבים העצמיים של אלקטרודה שאנחנו מכירים כבר למודל הזה. אז בואו נראה מה זה, לפי מה שאנחנו מכירים. ההיטל של מצב עצמי של האלקטרודה באנרגיה EL על האתר הראשון נראה ככה. חזרנו לאותה בעיה של האלקטרודה שאנחנו מכירים יחסית טוב. סינוס פאי. אוקיי, אחד, אני מדגיש, אחד בשביל האתר הראשון, פאי L בשביל האנרגיה האלית, האורביטל האלי של האלקטרודה, חלקי N פלוס אחד, כל זה בריבוע. כן, זה משהו שהשתמשנו הרבה. צפיפות המצבים של האלקטרודה, זה עשינו גם באחד השיעורים הראשונים, זה N פלוס אחד, זה גם צריך בריבוע, סליחה. N פלוס אחד חלקי פאי, או שורש, 4 בטא בריבוע, במקרה שלנו בטא R של האלקטרודה הימנית, פחות EL מינוס מיו של האלקטרודה הימנית בריבוע. אוקיי. כרגיל, עשינו כבר תרגילים כאלה, אני מזכיר שוב,
סינוס בריבוע אפשר לכתוב בתור 1 פחות קוסינוס בריבוע. אבל מהקשר בין, מהנוסחה לאנרגיה של הרמה האלית, קוסינוס זה פשוט E מינוס מיו חלקי שני בטא. במקרה שלנו מיו R חלקי שני בטא R. To make a long story short, אם נציב את זה בתוך זה, את זה בתוך זה, זה את הצפיפות המצבים של אלקטרודה שחשבנו מזמן, יתקבל הביטוי הבא. כן, ובסוף, שוב, אני מזכיר, זה מבוטא בעזרת EL, גם פה זה מבוטא בעזרת EL, זאת אומרת, המכפלה הזאת תהיה תלויה ב-EL, נעשה את האינטגרל על DEL, נקבל בסוף את התוצאה עם E. אז אני ישר אגיע לתוצאה, לתוצאה היא זאת. אחד חלקי שני פאי, כן, בטא אר בריבוע, שורש הזה. באופן דומה, אם ניקח את 1L, מה שאנחנו צריכים לאלקטרודה השמאלית, PEL, אפשר לראות מיד, זה ממש אותו דבר, רק צריך להחליף L right ב-left. בסדר? שוב, מי שאני רואה שאתם לא... מה שקורה פה זה שאחד מינוס זה, אם מכפילים בשני בטא R, זה בעצם יוצא השורש בריבוע, אותו שורש אבל בריבוע. אז שורש בריבוע חלקי שורש נשאיר שורש, N פלוס אחד מצטמצם עם כאן, הפאי נשאר למטה, וככה מקבלים את הביטוי המפורש להיטל של פונקציה עצמית באנרגיה E, של האלקטרודה על האתר הראשון של האלקטרודה. עושים את זה ל-R, עושים את זה ל-L, ואפשר לחזור לביטוי של הטרנסמישן. אז ככה, מה שאנחנו צריכים לאסוף, שני פאי גמא L בריבוע כפול זה. שני פאי גמא L בריבוע זה גמא L בריבוע חלקי בטא L בריבוע, שורש. 4 בטא L בריבוע פחות E מינוס מיו בריבוע. אני מזכיר לכם משהו אגב? עוד מעט. אותו דבר לאלקטרודה הימנית. כן? ו... מה שנשאר לנו אם ככה זה האופרטור גרין בין אתר הקישור, זה כבר, כל זה זה מהאלקטרודות, זה משהו מולקולרי, זה אופרטור גרין אלמנט המטריצה של האופרטור הזה בין אתר הקישור ללפט לאתר הקישור לרייט. משהו שלוקח אותנו מהקישור ללפט לקישור לרייט דרך המולקולה בריבוע. בערך מוחלט בריבוע. זה המקום להגיד מה זה אמור להזכיר לכם. הדבר הזה הופיע אצלנו, בדיוק K, מי אמר K? הדבר הזה היה בדיוק כמעט K, הוא היה גמא.
כשדיברנו על הקירוב המרקובי בתוך המודל הקינטי ותקענו על דינמיקה של משוואת שרדינגר התלויה בזמן, הביטוי הזה בדיוק היה גמא, כשהקצב הוא גמא חלקי H בר. בואו נחזיר לו את שמו. נזהה אותו פשוט כדי לחסוך כתיבה. ובסוף גם, טוב, זה לא מפתיע אולי שיש קשר בין הדברים. אז שוב, ה-H בר לא מופיע פה, אבל מופיע פה הגמא. זה היה אותו רוחב אנרגטי שקיבלו הרמות במודל הקינטי. אני יכול פה לעשות עוד, כדי לשבור את הקטע הטכני, אני יכול לעשות פה עוד תזכורת קצרה, או אנלוגיה קצרה. שימו לב שבמודל הקינטי, היה לנו K, לרמה אחת לצורך העניין. KR, הזרם היה פרופורציוני ל-KR כפול KL, חלקי KR ועוד KL. כן, הזרם המקסימלי שמתקבל כתוצאה מתרומה של אורביטל מולקולרי אחד. שוב, עד כדי קבועים, בביטוי הזה יש לנו הכפלה של שני קבועי הקצב. כן, זה ביטוי שמזכיר את קבוע, עד כדי H בר, שזה קבוע. קבוע הקצב של דעיכה לאלקטרודה השמאלית, קבוע הקצב של דעיכה לאלקטרודה הימנית. ההבדל אבל הוא שבמקום לחלק בסכום הקבועים, או בסכום הגמות, יש לנו עוד לחשב משהו. אוקיי, אז אפשר להתחיל לראות קשר למודל הקינטי, אבל הוא עדיין רופף. אוקיי, אז עכשיו בואו נתרכז במשימה קצת יותר כבדה, וזה לחשב את אופרטור גרין המולקולרי. נעשה את זה פה. קצת אלגברה פה. אז לתת פרק הזה אנחנו נקרא אופרטור גרין המולקולרי. והמילטוניאן המולקולרי האפקטיבי. אז ככה, אופרטור, דבר ראשון, כן, אופרטור גרין מוגדר כאחד חלקי E מינוס המילטוניאן המלא פלוס I אפסילון. אז E ועוד I אפסילון זה סקלר, זה מספר, אומנם מספר מרוכב, אבל מספר, אנחנו נסמן אותו כ-Z. צריך לזכור תמיד בסוף בנוסחאות לקחת את אפסילון לאפס, בנוסחאות הסופיות. אז את, אם הגדרנו ככה את זה, את G אפשר להגדיר כאחד חלקי Z מינוס H. צעד ראשון. צעד שני, אוקיי, מה זה הופכי של אופרטור, נגיד שאנחנו לא יודעים? אז בואו נרשום משוואה שמגדירה אותו. במרחב המלא. אם G הוא ההופכי של Z מינוס H, אז Z מינוס H כפול G שווה אופרטור יחידה. למי שלמד מדח, הוא יודע מה זה פונקציות גרין. אני מזכיר משהו? שאתם לא... לא לומדים את זה במדח. לא לומדים במדח פונקציות גרין? פעם הראשונה
טוב, בסדר. בכל אופן, פונקציית גרין היא פתרון. תחשבו שזה אופרטור, וזה פתרון של משוואה של אופרטור דיפרנציאלי כפול משהו שווה אופרטור יחידה. אז בקונטקסט של מרחבים רציפים, זה כאמור אופרטור דיפרנציאלי, זה יהיה הפתרון לכל... בקיצור, הגרין פונקשן יהיה הפתרון של המשוואה הדיפרנציאלית עם תנאי היחידה שהוא דלתא פונקשן, עם תנאי שפה שהוא דלתא פונקשן, או איבר אי הומוגני שהוא דלתא. פה אפשר לראות את הקשר, אבל לא משנה, זה אני לא רוצה להרחיב בזה. זאת המשוואה שמגדירה מה זה גרין אופרטור, גם למי שלא יודע מה זה הופכי של אופרטור. זה המשמעות. אוקיי, אז אנחנו הולכים לעשות, לשחק עם המשוואה הזאת, תשימו לב מה אנחנו צריכים. עם כל הכבוד, בגרין אופרטור אנחנו לא צריכים את כולו, וזה מאוד חשוב, אנחנו צריכים רק את ההיטל שלו על המרחב של המולקולה. למה אני אומר את זה? תסתכלו כאן. במקור היה לנו פה אמים משני הכיוונים. עדיין, מה שלא יהיה פה חייב להיות, בסוף צריך להיות היטל שלו על MR ו-ML, מצבים שהם אורתוגונליים לכל משהו לא במרחב המולקולרי. המשימה היא איך לחשב את האופרטור הזה בתוך המרחב המולקולרי. אז לצורך העניין, פה אנחנו נשתמש באופרטורי ההשלכה בצורה כבדה, ונעשה את התרגיל הבא. בעצם אנחנו רוצים את MGM. אז נתחיל ככה. ניקח את המשוואה שרשמנו שמגדירה את G, ונכניס לתוכה אופרטור יחידה. שוב, אופרטור יחידה במרחב המלא. אני ארשום את זה ככה. לא עשינו כלום. כאן, הכנסנו שני אופרטור יחידה כאן. את אופרטור יחידה, מכיוון שאנחנו עכשיו מעוניינים בצורה אגואיסטית במולקולה, אז אני ארשום בתור מולקולה וכל השאר. כל השאר, במקום לפרק ל-L ו-R, אני אקרא לו X. אני אחליף טוש, כדי שזה יותר חזק. אין בזה שום דבר מתודי, בסדר? רק מחליף טוש. אוקיי, אז עכשיו בואו נעשה את זה במפורש. Z מינוס H. נחליף את זה אם כבר למשהו יותר מוצלח. M פלוס X G שווה I. ועכשיו אני, זה עדיין לא עשיתי כלום. אם תרצו אני יכול לכתוב פה את M ועוד X. ועכשיו מה שאני הולך לעשות זה להפעיל את M משמאל ומימין על שני אגפי המשוואה. בסדר? אני הולך להפעיל את M משמאל ואת M מימין. בוא נראה, מה יהיה פה? M יפגוש M מימין, M משמאל ו-M מימין, M בריבוע זה M, M בריבוע זה עוד פעם M, יישאר M. X יפגוש M, יהיה 0. אז בצד ימין יהיה 0, בצד שמאל יהיה לנו M Z מינוס H, אולי נרשום את זה ככה, Z כפול M מינוס M H, M ועוד X, G Z M. בסדר? מקובל? עכשיו צריך לפתוח סוגריים. ככה. אז יהיה לנו פה... טוב, בואו נראה. ZM יפעל על M ועל G. נקבל Z, M, G. אני אשמיט את ה-Z ברשותכם. לחסוך כתיבה. זה האיבר הראשון. מינוס M, H, M, G. גם בסדר. מינוס
M, H, M, G, M. עכשיו האיברים של X. Z, M על X, 0. פחות M, H, X, הדבר הזה. M, H, X, G, M. וכל זה שווה ל-M. תראו, אנחנו רוצים לחלץ את החבר הזה. M, G, M. מה שאנחנו מגלים זה ש-M, G, M תלוי ב-M, G, X. זאת אומרת, אנחנו, המשוואה עדיין לא סגורה. אז בואו נייצר משוואה באופן דומה ל-M, G, X. איך נעשה את זה? נחזור למשוואה הזאת. והפעם כן. זה רשום לי, למה אני מתאמץ? רגע. כן, הפעם נכפול מימין ב-M ומשמאל ב-X. אוקיי? מימין ב-M, משמאל ב-X. אז מה נקבל? Z, X, מינוס XH, X ועוד M, G, M, ובצד ימין, מכיוון שאנחנו, זה M כפול X, זה 0. שוב נפתח סוגריים, אז נקבל Z כפול X, GM מינוס XHX אם תרצו XGM בכל מקום שכתוב X אני יכול לכתוב גם X בריבוע זה נוח לא משנה בצד אחד אתה מקביל ב-M בצד שני אתה מקביל ב-X כי זה נותן את התוצאה למה? זה שוויון, זה השוויון שלי, נכון? לפני ההכפלות. נכון. מותר לי לעשות עליו... לא, בצד שמאל אתה מכפיל ב-X? לא. כל אחד מהאיברים, אגף שמאל ואגף ימין, אני מכפיל משמאל ב-X ומימין ב-M. כל אחד מהם נכנס לסנדוויץ'. אם A שווה B, אז X, M, A, M שווה X, B, M. אוקיי. אז אני רק פותח פה את המכפלה, אז האיבר הראשון זה זה, האיבר השני זה זה. עכשיו זה היה עם X, עכשיו עם M. אז את XM נותן 0, מינוס XHM. MGM. אוקיי, שווה 0. המטרה שלנו היא לחלץ את XGM, אז בואו נעשה את זה. שני האיברים האלה נותנים לנו XGM, Z מינוס XHX. נכון? ואם נעביר את זה אגף, אז... XHM, MGM. במילים אחרות, XGM, אנחנו תכף מסיימים את האלגברה הזאת, זה באופן פורמלי לפחות, ההופכי של זה כפול אגף ימין.
אוקיי? אז עכשיו אני חוזר למשוואה שלנו, ל-MGM, וכותב את XGM, מכניס את XGM. XGM מתואר בעזרת MGM, במשוואה הזאת. המשוואה הזאת. אוקיי, אז... To make the long story short, יש כבר את כל מה שצריך בשביל להשתכנע, אני חושב. אנחנו נקבל את המשוואה הבאה. Z מינוס MHM. טוב, בשביל להיות פורמלי, אני ZM. מינוס MHM, מינוס MX. לא, MHX. אוקיי, זאת המשוואה. טוב. קצת משמעות של התוצאה הזאת, כי היא תוצאה חשובה. למרות שזה נראה כמו איזה משהו טכני לגמרי. שימו לב, יש כאן Z פחות משהו. Z פחות משהו זה ההופכי של אופרטור גרין המולקולרי. כן? כי זה כפול אופרטור גרין המולקולרי נותן יחידה במרחב של המולקולה. אופרטור גרין זה אנרגיה פחות המילטוניאן, לכן זה האנרגיה, עד כדי זה שצריך להשיף את אפסילון לאפס. אז האנרגיה פחות משהו, בחזקת מינוס אחד צריך לתת את אופרטור גרין המולקולרי. בואו נקרא למשהו הזה H-Effective, נגדיר אותו ונדבר על מה המשמעות שלו. מה שאני בעצם אומר זה ש-MGM, אם נחלץ אותו, נזכור ש-G של Z, זה בעצם ההופכי של Z מינוס משהו שאני אקרא לו H-Effective. H-Effective הוא אופרטור שמוגדר במרחב המולקולרי. אני פשוט אאסוף את האיברים זה וזה. כן? זה M, HM. שימו לב, אם לא הייתה אלקטרודה או לא היה צימוד לאלקטרודה, H-Effective היה פשוט המילטוניאן המולקולרי. אבל מה שאנחנו רואים זה שבתוך המרחב המולקולרי אפשר להוסיף תוספת להמילטוניאן שלמעשה מייצגת את השרשראות האינסופיות של האלקטרודות. מה התוספת הזאת? איך היא נראית? זה האיבר הזה. זה X, סליחה, MHX, 1 חלקי Z מינוס XHX. XH. שימו לב למה שרואים פה. חוץ מהתרומה של הטריוויאלית של המילטוניאן המולקולרי, אם לא היו אלקטרודות ואולי הם צומד לכלום, יש כאן מקופלת פנימה לתוך המרחב המולקולרי התרומה של האלקטרודות. האופרטור הזה מעביר מהמרחב המולקולרי למרחב של האלקטרודות, כרגע שמנו אותם ביחד בתוך איזשהו X. כאן יש בעצם אופרטור גרין של האלקטרודות, ושוב חזרה מהמרחב של האלקטרודות למולקולה. הדבר הזה, כאמור, מקפל אלקטרודות במימד אינסופי בעיקרון,
לתוך המרחב המולקולרי בצורה כפי שזה מוגדר, וזה בצורה מדויקת. אני רוצה להגדיר לכם תרגיל. שוב, לא להגשה, תרגיל שאנחנו או שנפתור בפעם הבאה או שלא, לא כך משנה. פשוט לחזור לזה ש-X זה L ועוד R, ולהראות שתחת ההנחות שלנו, וההנחה הספציפית פה שחשובה זה שאין צימוד ישיר בין שתי האלקטרודות, הצימוד הוא רק דרך המולקולה, אז תחת זה להראות שהתרומה הזאת של האלקטרודות לתוך המרחב המולקולרי היא למעשה פריקה. נרשום את זה בצורה, כן, נרשום את זה קומפקטי, וגם ניתן לזה את השם של זה. התרומה של שתי האלקטרודות, השמאלית והימנית, לגודל הזה היא אדיטיבית, כאשר סיגמה, נרשום J, J יכול להיות או R או L. הוא בדיוק מהצורה הזאת, זה MH. J, 1 חלקי, נרשום את זה E מינוס J. אוקיי. שוב, התרגיל אומר, תראו שמה שקיבלנו פה בצורה מצומדת, X, L ועוד R, למעשה מתפרק, זה אולי לא נראה מראש שזה פריק, לביטוי כזה עם L ועוד ביטוי כזה עם R. אדיטיבי. זה התרגיל. פשוט על ידי הצבא צריך לעשות את זה. לתרומות האלה של L ו-R קוראים self-energies, אופרטורי האנרגיה העצמית, self-energies. והם כאמור, אז סיגמה L וסיגמה R בהתאמה לאלקטרודה השמאלית והימנית בהתאמה, והמשמעות של ה-Self Energy Operators האלה היא כאמור קיפול של האינפורמציה על זה שיש שם אלקטרודה אינסופית לתוך המרחב המולקולרי. חזרתי גם להצגה המפורשת בעזרת האנרגיה. אז ככה. אז המילטוניאן המולקולרי, האפקטיבי, או בואו נגיד, נתחיל לסכם כבר. נתחיל לסכם את העניין הזה. GM, או ההיטל של אופרטור גרין המלא על מרחב המולקולה, הוא בעצם 1 חלקי E מינוס המילטוניאן אפקטיבי של המולקולה, כאשר H אפקטיבי מכיל את המילטוניאן המולקולרי ועוד אופרטורי סלף אנרג'י. למה כל ההתעמלות הזאת חשובה? היא חשובה כי למעשה היא הבסיס שעליו מבוססות כל השיטות הפרקטיות לפתור לחשב זרם או לחשב הסתברות מעבר בצמתים מזוסקופיים, אלקטרוניקה מולקולרית וכדומה. מה הרעיון? למה שימושי השימוש באופרטורי השלכה? שימו לב שפירקנו בעצם את הבעיה לשני שלבים. א', ראינו שהלב של החישוב הוא חישוב האופרטור גרין המולקולרי. כן, בשביל לחשב את הטרנסמישן ואחר כך לעשות אינטגרל ולקבל זרם, זה הבטלנק, זה צוואר הבקבוק, זה הדבר המורכב. הדבר הזה מורכב כי הוא מכיל בעיקרון את המילטוניאן המלא עם כל האינטראקציות של המולקולה, האלקטרודות וביניהן. אבל מה שכתוב כאן מראה שאפשר לפרק את החישוב הזה לשני שלבים. שלב ראשון, לחשב self-energy operators. אלה גדלים שתלויים רק באלקטרודה. אם נחזור לאיך הם מוגדרים,
הם דורשים את הצימוד למולקולה ואת אופרטור גרנד של האלקטרודה. מה שקורה בדרך כלל זה שהאלקטרודה, מה שהיא לא תהיה, היא יחסית פשוטה. היא אומנם אינסופית, אבל היא יחסית פשוטה, עם מבנה מחזורי, עם מבנה פשוט יחסית, בהשוואה למולקולה, שהיא, אפשר לחשוב עליה בעצם בתור איזה דפקט, מנקודת ראות של מבנה מצב מוצק. האלקטרודה היא מבנה מסודר, המחזורי, וכשמבודדים את הטיפול בו, הטיפול הוא יחסית פשוט. יכול להיות מאוד מורכב כשלעצמו, אבל עדיין, יחסית לטיפול המורכב, הטיפול הזה הוא יחסית פשוט. אחרי שפותרים את הבעיה של האלקטרודה, שיש לה כאמור תכונות של מחזוריות וסדר שאפשר לנצל בטיפול, חוזרים לפתרון בעיה במרחב המולקולרי בלבד, בעיה שהיא אומנם מסובכת כי היא חסרת מבנה בדרך כלל, אבל היא במרחב מוגבל, מצומצם יחסית. כן? יש מספר סופי של אטומים בעסק, שלא כמו באלקטרודה. אז אחרי שמטפלים באלקטרודה, באלקטרודות אפשר להכניס תיקונים למרחב של המולקולה, ואז לפתור בעיה במרחב של המולקולה. אז החלוקה הזאת היא מאוד חשובה ברוב האפליקציות שמיישמים את תורת הפיזור בשביל לחשב, ובאמת ברוב הטיפולים, רוב הטיפולים מבוססים על האסטרטגיה הזאת. אני הדגמתי את אופרטורי ההשלכה בעולם הפשוט של השרשרת טייט ביינדינג, אבל הקונספט הוא שימושי גם מעבר לזה. אוקיי, אחרי שאמרנו את כל זה, אנחנו צריכים לראות איך זה נראה. אמרתי לפני רגע, סיפרתי לכם כמה האלקטרודה היא מחזורית ופשוטה, ושהופך את התיאור ליותר פשוט, אז בואו נראה איך זה עובד בעולם של המודל הפשוט מאוד שלנו. אז זה קודם כל סלף אנרג'י. ועכשיו למודל הפשוט שלנו, זה יהיה תרגיל. שוב, תרגיל לא להגשה. יש אותו לגמרי בטוטוריאל הזה שנתתי לכם רפרנס. אז נתחיל ככה. בואו נדבר על L לצורך העניין, זה לא משנה. זה L, H, לא. נמשיך פה. אז ככה, מה זה MHL? דיברנו על זה כבר בשיעור הקודם. אז אולי אני אעשה את זה עוד פעם. MHL זה האתר במולקולה שמחובר לאלקטרודה השמאלית, והאתר הראשון של האלקטרודה השמאלית כפול גמא L. LHM זה הפוך. אז מה זה הסלף אנרג'י? תסתכלו כאן. כן. אנחנו צריכים, זה משהו שיהיה לו קט של מולקולרי, של הפונקציה שמייצגת את אתר המולקולה. איזשהו ערך תצפית בתוך המרחב של האלקטרודה, ושוב ברה במרחב של המולקולה. בקיצור,
זה יראה ככה. יהיה לנו, אוקיי, נעשה את זה בשני שלבים. ML, 1L. או במילים אחרות, זה בסוף יהיה סקלר שתלוי באנרגיה. סליחה? הגמות, הגמות, הגמות. גם האל בריבוע. 100%, רק אם הכנסתי אותו להגדרה. כן. כל זה, אוקיי. אז אני אשים את הגמה פה, ברשותכם. אז כל זה יהיה איזשהו סקלר, שאני אקרא לו פשוט G קטן L של E. ML, ML. כאשר G של E מוגדר כאן. זה איזשהו מספר שאני צריך לחלץ. איך אני יודע לחלץ את זה? לכאורה זו בעיה באמת קשה. שוב יש לנו פה גרין אופרייטור, שוב הופכי של המילטונן של כל האלקטרודה, אבל פה הוא משחק לטובתנו העובדה שהאלקטרודה היא, בטח במודל שלנו, היא מבנה מאוד פשוט ומסודר. ויש כמה וכמה דרכים לראות למה שווה הדבר הזה. אני משאיר את זה כתרגיל, כי פשוט כי קצר לנו הזמן, זה, יש את זה באותו טוטוריאל, ממליץ להסתכל על זה, לא, ש, לא חובה, אבל זה יוצא נחמד. אפשר לנצל, פה המבנה של האלקטרודה, המחזורי, האינסופי, משחק לטובתנו, ומתקבלת משוואה סגורה בשביל של המספר הזה. והתוצאה היא כזאת. אוקיי, אז כאמור, בסוף מתקבלת משוואה ריבועית בשביל הגודל הזה. ולמשוואה ריבועית יש כמה פתרונות, וצריך לבחור את התחומים. אני אתן לכם את התוצאה כבר, והיא נתונה בתחום מפוצל. אם, קודם כל מתקבלת תוצאה אנליטית, שזה נחמד. תחום ראשון, זה עם האנרגיה. שוב, זו תכונה, אנחנו מדברים עכשיו על תכונה של האלקטרודה. אם האנרגיה שבה אנחנו, הדבר הזה תלוי באנרגיה, אם האנרגיה היא בתוך הפס של האלקטרודה, כלומר, אם מינוס מי הוא בערך מוחלט קטן משני בטא, בתוך הפס, הפונקציה הזאת נראית ככה. גמא בריבוע חלקי בטא בריבוע. כפול E מינוס מיו. עשיתי את זה, קפצתי ל-J. אז אני אעשה את זה כללי ל-J. אוקיי. בתוך הפס זה גם ה-J בריבוע, חלקי בטא J בריבוע, E מינוס מיו J. נדמה לי שפה יש 2. E מינוס מיו J מינוס I. טוב, אני רואה שאין לי מקום, אני צריך לעשות את זה על לוח יותר גדול, נמשיך פה. וזה נסיים היום, אני חושב, גם. אז בואו פשוט נקרא לזה G, J של E. עוד פעם השורש המפורסם שלנו. טוב, אז
זה התחום המעניין, אגב, זה כשהאנרגיה היא בתוך הפס. זה ביטוי מפורש ל-GJ של E. אם זה מעל הפס... שניים, תודה. במקרה הזה, שזה גדול משני בטא ג'יי, זה... אוקיי, וכשזה מתחת לפס, אוקיי, תכלס. איך זה ייראה? בזה נסיים, אני משחרר אתכם. תראו, פה E מינוס מיו ג'יי קטן משני בטא ג'יי, אנחנו בתוך הפס. מה? מה, למה? לא, תראו. רגע, זה לא יכול להיות אותו, אבל זה בלי איך מוחלט, כן? אתה צודק. צודק, 100%. מקבל. תכלס, תראו מה זה אומר, אני רוצה רק לסיים. בואו ניקח מערכת מולקולרית של שלושה אתרים, כמו שציירנו. נגיד אלפא 1, אלפא 2, אלפא 3, עם איזה שהם בטות ביניהם. וכאן יש אלקטרודות. איך נראה המילטוניון האפקטיבי? ממש כמטריצה. אז יש לנו אלפא 1, אלפא 2, אלפא 3. זה מטריצה 3 על 3, אלה רמות האנרגיה. יש צימודים בטא 1, 2, בטא 1, 2, בטא 2, 3, בטא 2, 3. זה המילטוניאן המולקולרי. ועוד, טוב, אין לי מקום, ועוד הסלף אנרג'י. עכשיו ככה, נניח שהאתר הראשון מצומד לאלקטרודה השמאלית. זה אומר שצריך להיות לי, בואו נחזור לביטוי פה, אתל לאתר הראשון עם איזושהי פונקציה G של השמאלית. זה האלקטרוד השמאלית. אלקטרוד הימנית יהיה דבר דומה. יהיה אופרטור אתל לאתר שמצומד לאלקטרוד הימנית עם G של הימנית. בתכלס תראו כמה זה נהיה פשוט. סופו של דבר. התוספת, אני אעשה אותה על אותה מטריצה. האתר שמצומד לאלקטרוד השמאלית הוא הראשון, יהיה כאן תוספת פלוס GL של E. קצת ארווח את זה. באתר האחרון יהיה תוספת, כי האתר האחרון, השלישי, הוא זה שמצומד ימינה, GR של E. הכנסנו לתוך המרחב של המולקולה, במקרה הזה מאוד פשוט 3 על 3, את כל האינפורמציה על זה שיש פה שרשרת אינסופית לימין ושרשרת אינסופית לשמאל. מה זה GL ו-R? זה, טוב, תלוי באיזה תחום אנרגיה אנחנו מסתכלים. בסוף, כדי לקבל את האופרטור גרין במולקולה ולתקוע אותו לתוך נוסחת הטרנסמישן, זה כבר נעשה בפעם הבאה, אנחנו צריכים לקחת אנרגיה פחות המילטוניאן האפקטיבי ולהפוך את המטריצה הזאת.
אז בסופו של דבר אנחנו צריכים להפוך מטריצה 3 על 3 באלקטרודות במקרה הזה, וכאמור, במקרה הזה טיפלנו אנליטית. בכל מקרה זה יהיה פשוט יחסית. כל הסיפור של המרחב האינסופי בסוף מתקפל לבעיה סופית. במקרה הזה, לקחת E פחות המטריצה הזאת ולהפוך אותה, ייתן לנו את כל מה שאנחנו צריכים לדעת על הסתברות המעבר. אז את זה וכמה דוגמאות מעניינות נעשה בפעם הבאה. אז ביי בינתיים.